קבוצת טכנוטסט פעילה מזה 40 שנה ומעסיקה 120 עובדים ומספקת שירות למעל ל-160 אלף לקוחות שונים בשנה. לקבוצה 5 מכוני בדיקה לקנייה ברמת ישי, במפרץ חיפה, בחיפה בעיר, בטירת כרמל ובאור עקיבא. טכנוטסט משתמשת בשיטה מיוחדת של בוחן בודק בוחן. בשיטה זו שני בוחנים בודקים את הרכב מקצה לקצה לקבלת בדיקה מקיפה ואמינה הרבה יותר. אנו משתמשים בתוכנת בדיקה לקנייה ייחודית שפותחה על ידי צוות מהנדסים בוגרי טכניון שפותחה עבורנו באופן בלעדי. במהלך הבדיקה בטכנוטסט הרכב עובר מעל ל-10 תחנות שונות, ביניהן בדיקת הגיר, בדיקת השלדה, תונות שלדה, בדיקת תאימות בין מספר הרישיון ברכב לבין מספר המנוע, בדיקת המעטפת ובדיקות נוספות. קבוצת טכנוטסט מובילה בישראל ברמת המכשור החדיש המתקדם לבדיקה לקנייה שברשותה. מעבר לכך, באופן ייחודי, אנו פתוחים כל יום מ-7 בבוקר ועד 7 בערב, ובימי שישי, מ-6 בבוקר ועד 3 אחר הצהריים. נשמח לראותכם. זה המכון הכי טוב שיש בעולם. אנשים הכי נחמדים, מסודרים, אתה לא נתקע פה, באמת, משהו לא רגיל.